זה עוד ולוג של פסח. למה אני קוראה למשירת הארון שלי פתוח? עוד ולוג של פסח, זה בעצם הוולוג השלישי. ומה אתם רואים, אני מאורגנת, כי אני והילד נוסעות לים, הילד עכשיו הלכה להכין לנו אוכל. רגע, אני בדיוק שם כפכפים, אנחנו צודם מהר, יש לנו אוטובוס עוד רבע שעה, ולכן הוא אוכל עדיין. הנה הילד. ארגנו תיק. ומה עוד אנחנו צריכות עכשיו לארגן את האוכל, וזהו. בקרם הגנה, בואי נראה אם יש לנו. Pack your things and leave. There's the door. There's the door, bitch! יולי מארגנת. אני צריכה תוכן שם. פה? שמתי. היי, ג'ק! או... היי. טוב, סיימנו לארגן את כל האוכל. זהו, עכשיו אנחנו יוצאות. אה, נכון. מה הילד? מה את רוצה? וואו. הגענו לים, הנה הילד, והתמקמנו פה ממש נחמד, וזהו, עוד מעט ניכנס למים. טוב, אנחנו יצאנו מהים, אני ממש מקווה שהשתזפתי. טוב, לא יודעת, נראה איך המקלחת. הנה הילד, ונויה עכשיו באה, ואנחנו עכשיו הולכות לאכול כנראה בלנדבר. אז נצלם. טוב, שכחתי להתקן, אבל פגשנו אורחות. הן גם היו בים, התחלנו ללכת מהטיילת ופגשנו אותם, אז באנו לאכול פה בלנדר. ואנחנו בלנדר ברוטשילד אגב, כי נראה לי סגרו את הסניף בטיילת. כן, וואי, היינו ליד הטיילת, ואז נסענו באוטובוס. מפוצץ באנשים. רגע, זה נכנס. כן, לא. מפוצץ באנשים, סבבה? ואיזה מישהו שדרכה עליי באוטובוסים. כן, אבל היום אני באה להעמיד, כי אנחנו צריכות לסיים עבודה בקולנוע. זה נכון להתחיל. היי! והילד שמה במשחה על הקעקוע שלה. וואו. טוב, הזמנתי בוקר בקטנה, זה כזה עם טחינה וחביתה ולוחמניות, יום נזמינה. ילד הזמינה פסטה עגבניות. שירה, מה הזמן? הזמנתי את הטוסט בולגרית. טוסט וטוסט. עוד מעט יגיע. אוקיי, סור, אני כבר הגעתי. אני אומרת רגע סור. טוב, אז אני הגעתי הביתה כבר והתקלחתי. ואין כמו לקחת אחרי ים, ולא, אני לא הולכת לעשות שנץ כי אני לא בן אדם של שנצים, וגם כי אני אמת הולכת להמית. היום אני באה לשנות אצלה כי אנחנו צריכות לעשות עבודה ומחר היא טסה לחול. אז... בוקר טוב לכולם, אני לא זוכרת אם סיימתי משהו אתמול, אבל אני ישנתי אצל עמית ועשינו עבודה. לצלם אותך? עוד לא. עוד לא. אנחנו בתרגלות, אנחנו הולכות להתאמן, ואני עכשיו צריכה להתלבש. אנחנו סיימנו אימון שלושתנו, בוא נעשה פעם. זהו, הביתוש. טוב, אז לא ממש התקנתי מאז, אני חושבת חדר כושר, אבל כבר אכלתי ארוחת צהריים, התקלחתי והכל. לא נתתי שיער, אבל אני חושבת לפזר לכם את עצמות. והיום אני נסעתי לסבא סבתא שלי, לסבא שלי אתמול היום הולדת, ובכל מקרה, בגלל שלא נפגשנו בערב חג, אז אנחנו הולכים להיפגש היום. אנחנו לא עושים ארוחת פסח או משהו, אבל אנחנו כנראה נאכל עוגיות של פסח וכאלה. אז אני ככה רוצה לסדר את עצמי, וגם אני צריכה להתארגן ולהתלבש. כבר יש על האיפור, אז אין לי מה להתאפר, אבל אנחנו נסדר את השיער שלי כי הוא פשוט לא נראה טוב. וגם מקודם אגב סילרתי את החדר, כי הוא היה בבית בלאגן. הייתי צריכה כזה לסדר אותו. טוב, הוא נראה בסדר כזה, כאילו הוא לא נראה וואו, אבל נשרוד עם מה שיש. ואני צריכה לקחת כזה את האיפור קצת. הגעתי לאיילת, אחרי שחיכיתי לאוטובוס משהו מחצי שעה. כולם ראו אותו מחוש. איזה נדיר, איפה היית מרמת תל אביב? ניסינו, אבל שני אוטובוסים עברו אותנו פשוט. זאת אומרת, אותו ניסה לרוטשילד, עוד פעם. מה זה טוב רק ש... לא, נסענו ואז היינו בוויגן מרקט, רק לקחנו קפה ופראוני. ואז... איפה מכירה אותנו? כן, לא, זה היה מוכרת אחר. לעשות כאילו סלט בקירה נפרדת? כן. את יכולה לעשות מה שאת רוצה? אותה כזאתי? טוב. חסה. טוב, אנחנו אוכלות. זה קארי בעצם. אסור להביא אוכל מהבית. ואנחנו רואות פה משהו על חדשות. לא!
זאת אני קראתי לך. לולו, הלו, הלו. בוקר טוב לכולם, אני ואלת התעוררנו. בדיוק כבר הכנו לנו ארוחת בוקר. שלי האמת נראה דווקא די טוב היום. היום? כן. זה נראה כינון. הוא נמרח קצת. טוב, קיצר, אנחנו נאכל עכשיו. Breakfast time! ואנחנו נספר לכם על התוכניות שלנו, אנחנו היום נוסעות לתל אביב, as usual. איזה ייפול. לא, זה לא, את לא תגידי לי. שאני אצלם אותך? לא. אנחנו נוסעות לתל אביב, אבל הפעם זה לא רק אני והילד, זה עוד חברים שלנו. אנחנו ניפגש שם, ואנחנו נפגשים נראה לי בשרונה, ואז נחליט מי שם עושים. והיום בערב גם אחותי עושה קעקוע, אז אני באה איתה לעשות. כאילו אני לא עושה, אני באה איתה לתמוך. וגם ילדה מהכיתה שלי שם, כאילו רומי ג'י קיי. כאילו אחותה עושה לה. אז יש היגויים. מי שלא יודע, אני לא אוהבת להיפטר מדברים. אלת ברגניסטית, אחת גדולה. אז אני ויולי עושות סדר בכל דברים, כאילו. אנחנו שידה שלמה, ואנחנו מיפות מלא דברים. עכשיו אנחנו עושות סדר מתחת למיטה. זה מהקוסמטיקאית הישנה שלי. זה היה הצעצוע, אני אגיד את זה לא פריט את זה, אל תראי. מה עם כלב הקטן? אני לא עובדת. איתה הולכת, אני אגיע להגיד שאני ואלת סיימנו. לא עשינו אותה לפני, אבל כמות הברגן שהיה לה פה, ותראו את השקית זבל שאנחנו. בואו רק נראה לכם. כל זה. זה פשוט זבל שהילד אגרה במשך שנים. איי, כן, אני עושה לך שיימינג. וסילמנו לפה למיטה, את המיטה אחת. כן, אפשרות. וזהו, היא עוד מחליפה מיטה, וכאילו יש לה עוד דברים לעשות, צריכה להתקלת המראה. זהו, כל הכבוד לנו, ועכשיו אנחנו צריכים להתארגן. טוב, התארגנתי. אני לובשת כל מיני אותו דבר, דחוף, אני חייבת לעשות את זה משיין, כי אין לי בגדים. אבל אני אראה לכם את הפיט. טוב, בגלל שהילד לא יודעת את המראה שלה, אני אראה לכם ככה, אז הטייץ קבוע שלי. די, נמאס לי פשוט, אני כבר לובשת אותו. אל תצאו עליי. החולצה שלי מפולמבר שהיא יחסית חדשה והילד גם התארגנה, הילד הרי פיט פיט כן שיין H&M כן שיין מי סתם? אני אשים גם סוואטר, אבל אני לא יודעת אוקיי טוב, אנחנו הגענו לתל אביב מה? שבת מה היא אמרה? מה? שבת יענה זה לא אמיתי קרוב החיה הזאת יען. בסדר, בת יענה. למדתי את זה ב... אתם יודעות, תקשיבו. זו תוכנית על פרפיליאלי. זה תפוח זהב. תפוח זהב. נכון. נו רגע, תגידו שלום לבלוג. היי. זאת גאיה וזאת איה. חרוז. ועוד מעט גם עוד אנשים יגיעו ואנחנו נצלם ואז אנחנו נלך לאכול. חבובות הפרפיליאלי. היי, למה אתה צריך אליי? כן. מי רוצה להגיד שלום? אני. זאת זוהר, היי. לא לאכול את המצלמה. ואיה ומיכל. שלום. שלום. אנחנו הולכים למרקט הטבעוני שוב. אנחנו הולכים לרחובות תל אביב לכיוון המרקט הטבעוני. עם כל ה... וואו. למה לי הוא לא הביא פאר? כי את לא חברה שלו. וואו, וואו. אנחנו הולכים למרקט הטבעוני. את לא מביאה לה פאר? אני הייתי נעלבת. אנחנו קנינו אוכל במרקט הטבעוני. רגע, יש לך פתאים? הוא בסדר, יש לו ממש טעם שוקולדי, שזה אני אוהב. נכון, טעם שוקולד לבן. רגע, אני אזכירה. נו. אין לזה ממש, יש לזה טעם יותר שוקולדי מאשר טעם שוקולדי. זאת פוגיית שוקולד קרמל מלוח. נראה, נראה. והיא תואמת. דעת מה לא בא לי לשבת. ככה עושים מעגל. זה משהו מתקרן קצת יותר לאט. זה טעים, אבל אני לא אוהבת קרמל. אבל זה טעים. קנינו סלט קיסר טבעוני. מי רוצה להתחיל? היי חברים. יולי הולכה לקנות קפה. אני עושה ולוג. היא אמרה לי, תשמור לי על הדברים, יש כאן מצלמה שעולה כמו החיים שלך. לא כמו החיים שלך, היא אמרה כמו החיים. תקשיבו, למה? זה הפסיק לצלם. זה הפסיק לצלם? פאק. לא, זה לא הפסיק לצלם. למה זה שחור? כי זה הפסיק להראות, אני לא יודע. מה? הפיצה הזאת כל כך טעימה.
היא שמה, והיא כל כך נעימה. קאט, זאת איה. רצינו כבר לפני כמה זמן, ויולי לא הביאה את המצלמה שלו. זאת מיכל, אני אליה. זאת איה. תקשיבו, חמודים מתוקים. יולי, תאמרי ככה. תקשיבו, חמודים מתוקים. מה הוא רוצה? רגע, רגע, בואי, בואי. יולי מאוד אוהבת את הצופים שלה, היא באמת ממש מעריכה אתכם ואוהבת אתכם, וכאילו... מה את רוצה? היא מעריכה אתכם ואוהבת אתכם, ואם אתם רואים אותה ברחוב, כאילו בתל אביב, ושאתם מסתובבים ואתם רואים אותה, ממש בכיף, כאילו תבואו וכאילו תגשו אליה ותבקשו תמונה, היא לא נושכת, היא ליטר וילדה בת 15, כאילו יוטיוברית, יוטיוברית, כאילו היא פשוט אוהבת את זה, אז היא עושה מה שהיא רוצה, והיא מאוד אוהבת לפגוש אתכם, אבל... בחיית רבק, אם אתם רואים אותה ברחוב ואתם מפחדים לגשת אליה, כאילו, קודם כל, באמת אין שאין לכם ממה לפחד, היא נחמדה, אני חבר שלה כאילו שנים ומותק של בן אדם, וכאילו, אם אתם מרגישים לו בנוח או מפחדים, אל תצלמו אותה מרחוק, אל כאילו... זה לא נעים, זה פשוט מצב לא נעים, ואני יודע שכאילו לא כזה אכפת לה. מה? לא מדבר! על מה אתה מדבר? אני עושה סרטון. ילדים יושבים מולך כאילו ומצלמים אותך. למרות שהיא יוטיוברית, למרות שהיא בחרה את The Life of Fame. תמיד יפים שלך. יואי, את לא חייבת להעלות את זה, אני פשוט עשיתי את זה. עכשיו את יודעים מה את לומר. מיכל סימון, מיכל סימון. תאמרי שלום לצופים של יולי. סטופ לס! זוהר, תאמרי שלום לצופים של יולי. היי צ'ולסים, לבבות. תאמרי שלום. איה, תאמרי שלום. מיכל, תאמרי שלום. עשיתי לכם פרנק, לא זהו. יולי תכעס עליי אולי. אני לא יודע, אני מקווה שלא. Love you, יולי. תנו לייק לסרטון אם גם לכם לקטוז עושה בוך בוך בבטן, אז אתם שותים תחליפי חלב. שהם טבעוניים במקרה, והם נורא נורא טעימים. אני לא תמיד על הכי גרסימה. כל פאקינג סרטון זה היה איזה שתי דקות. זאת יולי מור, זאת איילת. איזה קפה קניתם? תעשי סקירה. פרגיל. קפה קר. קפה קר, שבו נשאר על בסיס מים. טוב, אמרתי לכם שאני עושה קעקועה, אז הנה אנחנו פה. אצל בבית של רומי ג'י קיי, כי היא אחותה דר עושה לנו, רוצה לצלם? אני אחות של... את אחות של... לא, את הדר. רגע, אני רוצה לצלם את הסקיצה. מה, לחצופה? הנה, הנה, הנה רומי ג'י קיי. את מתרגשת? תרפי את הראש, תרפי. תרפי. יולי! טוב, אז אני כבר בבית והתקלחתי עכשיו ואני יפה ברמות, אבל היה לי ממש כיף היום. אז פה אני הולכת לסיים את הוולוג הזה, הולך להיות עוד וולוג אחד אחרון של חופשת פסח, אז תצפו לו, כי החופש נגמר ממש עוד כמה ימים, אז אני אצא לכם פשוט עם האחרונים של פסח וזהו. ואידי טוב, אז אתה רוצה להגיד שלום? כי לא הייתם בכלל בוולוג שלי. לטומי, מה? קושי בוולוג וש, נשרוף. נהנתם לי, כמובן אשמח אם תעשו לייק ותרשמו לערוץ ותגיבו לי למטה איזה שפה הייתם רוצים לדעת לדבר. כן, אני הייתי רוצה לדעת אנגלית קודם כל ממש טוב, וספרדית נראה לי, נשמע לי מעניין. וזהו, אז אני מבטחים הכי בעולם, כמובן תרשמו לערוץ, זה בחינם, זה לא לכסף, אנחנו נותנים בעשר אלף עוד שניות, שנייה, ככה קוראים. אז אני מבטחים הכי בעולם, ושיהיה לכם משך יום נעים או לילה טוב או בוקר טוב או כל דבר אחר. Love you.